שלום חברות וחברים. הסרטון הזה מיועד לחולי סכרת ולבני משפחה או מטפלים העוזרים להם בחיי היום-יום. התחלואה במחלת הסכרת בשנים האחרונות עולה בכל העולם. מחלת הסכרת פוגעת בכל מערכות גוף האדם. אחד הסיבוכים הכי נפוצים הינו בעיות בכפות הרגליים. חוסר תחושה עקב פגיעה עצבית, אספקת דם לקויה עקב פגיעה בכלי דם, וכתוצאה מכך נוצרים פצעים קשים לריפוי שעלולים לגרום לנמק, זיהום בזרם הדם ואפילו לקטיעת הרגל. ולכן הטיפול המונע כל כך חשוב לאיכות החיים ובריאות של כל אחד מהמטופלים שלנו. בסרטון הדרכה קצר נספר על בדיקה והטיפול היומיומי הנכון בכפות הרגליים של חולי סכרת. חשובה היגיינה כללית של כפות הרגליים, רחיצה יומיומית במים פושרים, מומלץ לפני כך לבדוק טמפרטורת מים עם המרפק. להשתמש בסבון עדין לעור, מייבשים את הרגליים עם מגבת רכה ביסודיות, במיוחד בין האצבעות. מומלץ לשים קרם לחות באזורים של העור היבש, אך לא בין האצבעות. זה תורם לגמישות העור ומונע סדקים. פעם ביום בודקים את שלמות העור בכף הרגל. שריטות, חתכים, שלפוחיות, דימום, ציפורן חודרנית, פטרת, פצעים וסדקים. במידה ויש אחד מהנ"ל, חשוב לפנות מיידית לרופא או לאחות לקבלת טיפול. מטפלים בצורה נכונה בציפורניים. גוזרים אותם בקו ישר לפי הצורך. מומלץ טיפול אצל מומחה בעל הסמכה בפדיקור רפואי. חשוב פעם בשנה או לפי הנחיה של הרופא המטפל להגיע לבדיקת כף רגל על ידי אחות או רופא במרפאה. מומלץ ללבוש גרביים וכותנה ונעליים סגורות, רכות ונוחות. לפני כל שימוש יש לבדוק את הנעליים עם היד על מנת לאתר גופים זרים כמו אבנים או קוצים. חשוב להימנע מחימום כפות הרגליים מול מקורות חום כמו תנור, כרית חימום או מים חמים. מומלץ לעשות פעילות גופנית מותאמת למצב הפיזי על מנת לשפר את זרימת הדם ברגליים. מאחלים לכם ולכן כפות רגליים בריאות לכל אורך הדרך עד 120.